תראה מה אני מזה. כן, זה... אה, אתה רוצה סרט? כן. כן, זה רץ. רץ? תדבר, בלט. שלום, תומר מפרופיגום. אני רוצה להראות לכם היום מערכת הבטחה לעבודה על גגות שבירים, כגון גגות... רגע, עוד פעם. רעפים. רעפים. עוד פעם, אני... לא משנה, אני ארוך את זה. אהלן, תומר מפרופיגום, אני רוצה להראות לכם היום מערכת הבטחה לגגות שבירים כגון גגות רעפים שאנחנו כאן מבצעים. אז יש לנו שני מערכות הבטחה, אחד זה משטחי דריכה, כמו שאתם רואים כאן מעץ, שמחלקים את הכובד המשקל שלנו על פני שטח יותר גדול, והשני זה מערכת עכבר עם חבל. שימו לב, גם החבל שהוא נמצא ומאובטח לנקודת עיגון לפי התקן, גם העכבר וגם החבל חייבים להיות לפי תקן. אנחנו נתראה בטיפים הבאים. יש שם ריבוע כזה.